מה זה המחשב על הרצפה? כן, למה יש לכם לחשוף על הרצפה? אני לא יודעת, זה שלי. או, זה שם... תשים חשמל על הרצפה. זה שם זה קולט, אז שמתי אותו שם. אה, יש לך שם בן דעת הבוגוס. איתך, רגע, אז... אה, לא השארת את המסלט? אבין, זה לא שמעת את הביטחון שלך, מי רוצה שלט? אני רוצה... יש לך קצת סלט? לא, לא, חייב. אין לי מה תפוך? כן, יש פה קליטה מאוד חלשה. הנה, יש לך פה קצת סלט, שיכול לאכול את זה. אתה רוצה שאני... אני אביא לכאן את הלפטופ ולבדוק? יש פה קליטה, פה. מתנה?